סכסוך קשה עם ערבי בתא מעצר, הפגישה עם אונס הסדרתי של נשים, איך כל זה קשור למהפך המחשבתי שלי ונקודת ההתחלה, היציאה על הדרך לגמילה מסמים ולשיקום. קיבלתי לא מעט שאלות מהעוקבים שלי, וגם כן כאשר הייתי בראיונות טלוויזיוניים שאלו אותי מה גרם לך לעשות את המהפך הזה? מה הנקודה הזאת שגרמה לך לעשות את הסוויץ' ולעלות על הדרך? וקשה מאוד להסביר את זה באיזושהי תגובה מתחת לסרטון, או ברעיון קצר של כמה דקות, ולהכניס את כל זה בכמה דקות כמעט בלתי אפשרי. אני תמיד אמרתי שלכל מכור יש את הדרך שלו. הדרך לנפילה, לדרך להתרסקות, היא מאוד אינדיבידואלית, והסיבות משלו. וגם הדרך להחלמה ודרך לשיקום היא גם מאוד אינדיבידואלית ואישית, ולכל אחד זה קורה באופן שונה. על נקודה אחת כזו, אני סיפרתי בסרטון הקודם, הסיפור עם החולדות, זה סרטון מאוד חשוב לאיך קוראים הניצוצים האלה של שפיות בתוך המוח אצל מכור, שפתאום מתחיל לחשוב על החלמה. כאן היום בסרטון אני רוצה להגיד לכם על נקודת משבר הזאת, על נקודה שמתי התחיל המהפך הזה בראש, ומה גרם לי באמת לקחת את עצמי בידיים וללכת קדימה, וללכת לכיוון השיקום ולכיוון המהפך הזה. מרגע הזאת שזה קרה לי, אני באמת התחלתי להשתדל להילחם בעצמי, להילחם בהתמכרות שלי, להילחם בדפוסי התנהגות הפגומים שלי, וגם להילחם בדרך המחשבה הפגומה שלי. מה גרם לי באמת לשנות את החיים ולהפוך מעבריין ונרקומן לאקדמאי, לאיש ברזל, לעובד חינוך? אני הלכתי ברחוב, הייתי מותש, הייתי עייף, כל הרגליים שלי היו פצעים, הם רעדו והייתי מאוד חלש. אני הלכתי ברחוב סתם, לא יודע לאן. באותה תקופה כבר הייתי דרוש לבית משפט, כי אני לא עמדתי בתנאים המקבילים שלי, וכל עצירה של המשטרה ובדיקת תעודת זהות הייתה גורמת לי למעצר. ובתקופה הזאת אני תמיד הלכתי עם מזרק מוכן, מזרק מלא, בתוך הכיס, מזרק עם קוקטייל של סובטקס וחגיגה, וברגע שהייתי רואה ניידת או רואה שהמשטרה איפשהו מתקרבת, הייתי מוציא את המזרק ומזריק לעצמי בכתף או ברגל, בשריר, כדי שאם יעצרו אותי אז להגיע למעצר לא בקריז, ואחרי שאני מזריק גם מנסה לברוח. וכך היה בתקופה האחרונה. הפעם אני הלכתי כל כך עייף וכל כך מותש, שאני אפילו לא שמתי לב שמאחורה נסתה ניידת והתקרבה אליי מאחורה. שני שוטרים יצאו, הלכו אחריי, וכשהם קראו לי, אני הסתובבתי, אז הם היו כבר שניהם מחוץ לניידת, ואז אמרו לי, בחור, בוא לפה. ואז אני הבנתי שזהו, זה יהיה לי מעצר ואין מה לעשות. כרגיל אני מוציא מזרק ומנסה להכניס לעצמי אותו בכתף ולהזריק. שני השוטרים האלה בבת אחת מוציאים אקדחים, עם טייזר, ירו בי משני הכיוונים, פגעו לי שני טייזרים, אני פשוט רועד כמו באפילפסיה, אני ממש נופל לרצפה, בכל זאת אני מנסה להגיע לכתף, זה כאב נוראי, מה זה לא נעים, שני טייזרים ביחד, ואני בכל זאת מנסה בכל הכוח כזה, מכניס, ואז אני מתחיל לצעוק מהכאב שהטייזר עושה לי, ואני צועק, תעצרו, אני לא מתנגד למעצר. כאשר הם כבר התקרבו, הם גם עוד הרביצו לי, קיבלתי מכות בפנים, בצלעות, עצרו אותי. באותו יום אני לא הבנתי למה הם עשו ככה ולמה הם התנהגו עליי ככה. אבל ביחד עם זה אני מבין שעבריין ונרקומן, שהחיי יום שלו הוא עובר על החוק, הוא גם מושך לעצמו התנהגות לא חוקית. השוטרים האלה הם עברו על החוק, הם התנהגו לא חוקי, הם עשו דברים שלא היו אמורים לעשות. זה התיק הכי חמור שלי בין כל התיקים שעשיתי, כי כדי להצדיק את השימוש בטייזר וכדי להצדיק את האלימות שהופעלה עליי, הם רשמו בדוחות שכאשר הם עצרו, רצתי עליהם ובעזרת מזרק ניסיתי לדקור אותם. הם היו צריכים להפעיל את כל האמצעים. זה היה תיק די כבד של תקיפת שוטר במילוי תפקידו, בעזרת מזרק, וזה חמור מאוד. בסופו של דבר, עורכת הדין שלי, איה שריק, היא הצליחה לשבור את התזה שלהם, אבל בגלל התיק הזה ספציפי,
ספציפי, אני הייתי במאסר הרבה זמן. אז נעצרתי, ישר אחרי מעצר בתחנת משטרה, לקחו אותי לאבו כביר, הגעתי לאבו כביר, ביום למחרת כבר הייתי בקריס, העלו אותי לבית משפט, לשופט, ואז ככה הייתי בתא מעצר כמה ימים בקריס, ואז הגיע לתא שלי עוד בחור אחד. הכניסו לי לבחור, בחור ערבי, גבוה, חזק כזה, גם נרקומן, עבריין. הסתכסכנו איתו, פשוט חבל על הזמן. היינו בקונפליקט, מי זה הבחור, איך הקונפליקט שלנו נגמר, אני אספר לכם בסוף הסרטון. ואז אחרי כמה ימים הגיע אליי לביקור העורך הדין שלי מסנגוריה ציבורית, איה שריק. היא ליוותה אותי במשך כמה שנים שהייתי דר רחוב ונרקומן, ותמיד בפגישות שלנו היא ניסתה לשכנע אותי לצאת לגמילה ולשנות את החיים. היא אמרה שיבגני, אני רואה בך פוטנציאל, אתה יכול לשנות את החיים. היא הלכה והייתה בקשר עם עובד סוציאלי אריאל בצור אביב. היא התקשרה לכל החברים שמי מוכן לעזור לי, ואף אחד לא רצה לדבר איתה עליי, כי כל הקשרים שרפתי, אבל היא עשתה כאלה דברים מהפכים כדי לעזור לי שחבל על הזמן. והיא כל הזמן ניסתה לשכנע אותי ללכת לשיקום ולנסות לעבור גמילה. אני תמיד סירבתי לה, אמרתי לה לא רוצה. אפילו פעם אחת בלילה באיזה פארק קטן, באזור שם אבן גבירול, אני יושב בלילה גם בקריז, לא הצלחתי להשיג שום דבר. היא עברה בדיוק, דיברנו איתה קצת, היא אמרה, יבגני, אתה חייב גמילה, אתה חייב גמילה, כל הזמן הייתה לוחצת עליי. כאן היא הגיעה שוב לביקור שלי, היא אמרה לי, יבגני, זהו, זה עכשיו הסוף שלך. פה אתה כבר לא משתחרר בשום תנאים, מפה אתה הולך לבית סוהר לכמה שנים טובות, יש לך חתיכת אוסף תיקים, כולל תקיפת שוטר, פריצות וכל זה, אתה הולך לבית הסוהר ומשם כבר אתה לא תעשה עם סיכויים להחלמה. אני יכולה לסדר לך גמילה, אני יכולה לעשות לך מעבר, החלפת מעצר לגמילה, ומשם כבר נראה מה יהיה. ואני סירבתי, כי בשבילי להיכנס לגמילה, הייתי בגמילות, וזה קשה, וזה נורא. אני הייתי מעדיף להיכנס לבית סוהר לכמה שנים, ויהיה לי שם את הסמים, במקום לעבור גמילה ולהיפרד מסם. בביקור הזה, היא הביאה לי תמונות בדפים של A4, תקלתי על התמונות האלה, ומה שאני ראיתי בתמונות האלה זה מאוד ריגש אותי. בתמונות האלה זה היה משהו שהיה מאוד חשוב לי, למרות שהיה אסור לצאת מהביקור עם דברים. אני לקחתי את התמונות, עם התמונות האלה חזרתי לתא מעצר, הראיתי את התמונות לבחור הערבי הזה. כאשר הראיתי את התמונות לשב"סניקים, אני לא ידעתי שאסור להכניס מהביקורים משהו לתא, אני פשוט לא ידעתי את זה. אז הראיתי להם את התמונות, הם הסתכלו, אמרו, וואי, איזה תמונות, כמה מרגש, ואז לקחו לי אותם ואמרו, אנחנו מחרימים לך אותם, כי אסור להביא שום דבר מהביקור. ואני כל כך התבאסתי, אמרו לי, וואי, אין לי כלום בחיים, החיים שלי הרוסים, וגם התמונות האלה לקחו לי. הייתי מבואס ברמות שאי אפשר לתאר. הסתכלתי במראה, פתאום אני נעצרתי את המבט שלי על הפנים שלי, הבנתי שמזמן לא ראיתי את עצמי, מזמן לא הסתכלתי על עצמי במראה. אני ראיתי במראה פנים מצולקות, מאוד עייפות, לא מגולח, והתספורת מבולגנת, מלוכלכת, לא מסודרת, פנסים על הפנים מהמכות, ודם דם יבש כזה על השפתיים, והשיניים שבורות, והעיניים ריקות לחלוטין. זאת אומרת, אתה מסתכל ובעיניים אין שום דבר כזה שמזכיר חיים. ריקות, עבודות, ללא תקווה, ללא שום דבר. אני הסתכלתי על הפנים האלה, ואני ראיתי פתאום גבר בן 35 במצב נורא, בן 35, אבל נראה כמו 55. ואני פתאום התחלתי לדבר עם עצמי. התחלתי לשאול שאלות, אמרתי, ז'ניה, מה קרה לך? איך הגעת למצב הזה? איך הגעת לזה שאתה עכשיו בתא, כולך שבור, אין לך כלום בחיים, כל החיים שלך הרוסים, אתה נרקומן ועבריין, איך הגעת למצב הזה? איפה הג'ניה הזה שהוא אלוף באגרוף? איפה הג'ניה הזה מלך שערים בכדורגל? ואיפה הג'ניה הזה הספורטאי מצטיין, התלמיד טוב, והשפיץ הזה שכל דבר שהוא לקח הוא הצליח לו, ועכשיו עומד פה חתיכת שמוק שאין לו כלום בחיים. ז'ניה, איפה אתה? אמרתי לעצמי, ז'ניה,
איפה אתה? איפה? אתה חייב להילחם. אתה חייב להחזיר לך את החיים. אתה חייב לשנות את החיים. אתה יכול. מאותו יום, מאותו רגע, אני זרקתי מין כפפה כזאת לתוך הפרצוף של ההתמכרות. התחלתי את המאבק הזה, באמת מאבק עם עצמי, ממה שהייתי מורכב. זאת אומרת, הייתי צריך להחליף הכל, את כל החשיבה. ומאותו רגע אני באמת התחלתי את המלחמה. מלחמה אמיתית ומלחמה מאוד קשה. אני הסתכלתי על עצמי ושאלתי ודיברתי עם עצמי, והדמעות התחילו לצאת לי מהעיניים. מהבושה לאן שהגעתי, מהאכזבה מעצמי. אמרתי לעצמי, לא יכול להיות, איך קרה ככה שאני בחור כל כך מוצלח, עם פוטנציאל, בספורטאי, וזה, ועכשיו עומד פה נרקומן. האם זה הסוף שלך, ז'ניה? האם, בשביל זה חיית, בשביל לסיים ככה, ממנת יתר, או בבית סוהר כל החיים? הסתכלתי על עצמי, ובאמת פשוט הייתי בסערת רגשות. שיחה הזאת והדיאלוג הזה עם עצמי, אני זוכר אותו עד היום. אני מבין שזה הייתה שיחה החשובה בחיים. זה הייתה פגישה שלי החשובה בחיים. עמד נרקומן, כולו מוזנח, ואני מצאתי את הניצוץ של אותו ז'ניה מוצלח בילדות. הסתכלתי על בן אדם, על נרקומן הזה, אבל בתוך העיניים אני מצאתי את הבחור שהיה לו הצלחות בחיים, ויש לו במה להיאחז, יש לו במה להתגאות בחיים, היה לך הישגים בחיים בעבר. אני הנרקומן, דיברתי עם יבגני הקטן ההוא, הבן 17, הבן 16, המצליחן והשפיץ של הכיתה. זו הייתה שיחה החשובה שלי בחיי. ממקום הזה קרה לי איזשהו סוויץ' כזה שאמרתי, מפה אני משנה את החיים שלי. בביקור הבא עם עורך הדין, אני אמרתי לה, אני מסכים, אני רוצה ללכת לגמילה. היא התחילה את תהליך של הגשת בקשות וכל זה, וזה גם לא בטוח שיתנו לך עם כל הבלגן שעשית. מלא פעמים דרוש לבית משפט, לא עמדתי בהתחייבויות, ושבית משפט יאמין עוד הפעם לנרקומן וריאן ששיקר מלא פעמים, אז זה גם לא היה בטוח. היא התחילה את תהליך, גם כבר בתוך התא אני השתניתי. גם בתוך התא אני כבר אמרתי שאני הולך לעשות שינוי. אני התחלתי לקרוא. יש ספרייה באבו כביר, ואפשר כל כמה ימים לקבל ספרים, ואני לקחתי טולסטוי, חמה ושלום, ולקחתי עוד כל מיני ספרים, והתחלתי לקרוא כמו משוגע. קראתי על כל מיני סיפורי הצלחה, מצאתי איזשהו דמויות בתוך הספרים האלה. אני זוכר עוד איזה קטע, כי בבית סוהר אוהבים לעשות שטויות, ולפעמים איזה מניאק מוציא 3-4 דפים בסוף הספר. ואז אתה קורא את הספר וכל כך מעניין לך, ואתה רוצה לדעת מה בא לסוף, ואז אתה מגיע לסוף ואין את הסוף. וואי, איך קיללתי, בא לי, אני לא יודע, אם הייתי מוצא את הבן אדם הזה שתלש את הדפים האלה, אז לא הייתי יודע מה הייתי עושה לו. בקיצר כבר אז אני השתניתי. עורך הדין הצליחה לעשות לי החלפת מעצר, ואני עם אזיקים ברגליים וידיים, הגעתי לקהילה טיפולית, קריית שלמה. שם התחיל התהליך של השיקום שלי, התהליך של ההחלמה שלי. עוד היה דרך ארוכה, אבל שם זה כבר היה באמת ניסיון הכי רציני לשנות את החיים. הבטחתי לספר איך הסתיים הסכסוך שלי עם אותו בחור ערבי. הבחור הזה, ערבי, אני הכרתי אותו, והיה לנו נכסים די סבבה. אני הכרתי אותו גם בתור נרקומן ומכור ברחוב. לא פעם שילבנו ידיים בשביל לעשות איזה גניבה, ולא פעם השתמשנו ביחד. ביחד באנו גם לאיכילוב לבקר חבר שלישי שלנו שהיה באשפוז, אז באנו ושלושתנו הסתובבנו באיכילוב ועשינו שטויות. כשהוא נכנס לתא שלי, אני גם כאילו ראיתי אותו והייתי שמח שהוא נכנס לתא. אנחנו מכירים, אנחנו ממש היינו חברים. אנחנו היינו כמו אחים בתא, והתחלקנו בכל מה שיש לנו. היו לו ביקורים, אבא שלו הגיע לבקר אותו ונתן לו סיגריות. הוא התחלק את הסיגריות חצי-חצי, והסיגריות בשביל נרקומן, מכור ודר רחוב ובית סוהר שאין לו שם סמים, אוצר כזה שקשה פשוט לתאר אותו. אם יש סיגריות בתא, אז זה חיים לגמרי אחרים. זאת אומרת, סיגריות זה משהו כמו זהב בתוך התא.
באותה תקופה, ולי לא היה, לא ביקורים ולא קנטינות, שום דבר. הוא התחלק איתי עם קנטינות, עם שוקולד ועם סיגריות. היה לי מרשם במרפאה, כדורי הרגעה, ואני בסתר הגנבתי את הכדורים מתחת ללשון, והתחלקנו, וככה חיינו בתא חדשים ארוכים, עד שלא הגיע בחור שלישי לתא שלנו. יום אחד הכניסו לנו בחור תימני, הוא היה בגילנו אז, בן 30, משהו כזה, הוא היה בחור כזה סימפטי, והוא אמר לנו שהוא תפס עם כמות גדולה של גראס, הוא רצה לקנות לעצמו בשביל להשתמש הרבה, כאילו לחודש, לתקופה של חודש, אז הוא נתפס, ועכשיו הוא הגיע לפה למעצר בגלל זה. ושיש לו מסעדה, והוא ממשפחה טובה, והוא באמת היה נראה כזה בסדר, הוא נראה כזה סימפטי וזה. אח שלי הערבי, הוא לא אהב אותו. מהנקודה הראשונה הוא לא אהב אותו. והוא רצה להיכנס בו ורצה זה, ואני אמרתי לו, לא יהיה בתא שלנו אלימות, אני לא רוצה לראות עכשיו פה מתעללים בבן אדם. והוא אמר לי, ז'ניה, הוא משקר לנו, אתה לא יודע, אני מרגיש שהוא מנוול, תן לי לברר למה הוא פה, תן לי לדבר איתו כאילו, לעשות לו חיים קשים, ונראה למה הוא הגיע לפה. אני בטוח שהוא משקר לנו בקשר לזה שהוא הגיע לפה בגלל סמים. ואני עמדתי על שלי, אמרתי, בשום פנים ולא, רבנו איתו ממש, הסתכסכנו על זה שהוא רצה להיכנס בו, ואני לא נתתי לו. אני לא יכול לראות איך מתעללים בחלש. בסופו של דבר, ככה רבנו איתו שבוע הסתכסכנו אותו על נושא הזה, ואני עמדתי על שלי ולא נתתי לו להיכנס בתימני הזה. אחרי שבוע לקחו את תימני, העבירו אותו לאנשהו, ושכחנו מזה. הקטע שכאשר באו לקחת אותי ולעבור לגמילה, ולקחו אותי לגמילה, אני אמרתי שלום לאח שלי, אחרי זו תקופה עוד, אחרי שעזב התימני, אנחנו עוד תקופה ארוכה, ואז הכל חזר לעצמו, כמו אחים וכל זה. התחבקנו, איחלנו אחד לשני בהצלחה, הוא מאוד תמך בזה שאני החלטתי ללכת לגמילה, ממש תמך בי, הוא אמר, יבגני, גם אני אלך לגמילה, גם אני, הנה פה, רק אני אסיים פה את כל המעבר הפלילי שלי, את כל המשפטים, אני גם הולך לגמילה, אני אומר, כן, תלך, אני לא האמנתי, כי מכורים תמיד אומרים הרבה ולא מקיימים הרבה. אז וככה נפרדנו. אני אקפוץ קצת קדימה, וכאשר כבר הייתי סטודנט, במכללת עמק יזרעאל לתואר במדעי התנהגות, הלכתי והתקבלתי לעבוד באשפוזית תמרה, בתור מדריך חברתי. ומאותה תקופה אני לא ידעתי מה קרה עם החבר שלי הערבי הזה. אני הלכתי לעבוד באשפוזית תמרה כמדריך, באתי כל יום, שם משמרות, כל יום שלישי מגיעים מדריכים, אבל אני בתור מתלמד הייתי מגיע כל יום. אז פגשתי מדריך אחד, הוא אמר, יש פה בחור אחד, מדריך ערבי, הוא כזה קשוח, הוא אוהב את הכללים, הוא כאילו מין מדריך ראשי כזה, אז הוא יסביר לך הכל, תיזהר איתו, וזה, אמרתי לו, בסדר. ואז מדריך השני גם אומר לי, מחר מגיע פה למשמרת, בחור זה, הוא אוהב הכל שיהיה מסודר, שיהיה הכל זה, הוא עובד מאוד מדוקדק, תקשיב למה שהוא יגיד, הוא יסביר לך את כל הכללים, אמרתי לו, בסדר, כאילו, מכינים אותי לפגישה עם בחור מאוד קשוח. יום למחרת אני מגיע לעבודה, ומי נכנס? נכנס אח שלי הערבי שישבתי איתו בתא מעצר. התברר כמו שהוא הבטיח, הנה עכשיו אפילו הדמעות שלי יוצאים לי, כמו שהוא הבטיח ללכת לגמילה, אז הוא גם אחרי שהוא סיים את כל הבעיות שלו באבו כביר ובבתי משפט, הוא עשה תהליך, הוא הלך לגמילה, הוא סיים את כל התהליך, הוא עשה שיקום, הוא עשה הוסטל, הלך אחרי זה, עשה קורס למדריכים חברתיים בהתמכרויות, כבר עבד כמה שנים בתוך אשפוזית תמרה, וגם עבד כמדריך בקריית שלמה. בקיצר, בחור התקדם בצורה שאי אפשר לתאר, והייתי כל כך מיושר לפגוש אותו שם, ואחרי זה הוא גם התחתן, וילדים, ואנחנו עד היום איתו בקשר, תומכים אחד בשני, אח שלי. הנה, אם אתה רואה איתי, אחי, אז אני מחבק אותך. מה הקטע, כאילו, הכי גדול שרציתי לספר על כל הסיפור הזה? אני יושב במכללת עמק יזרעאל, היה לנו סדנת לקואוצ'ינג, לאימון אישי, היה עיתון, ואני פותח עיתון ואני רואה תמונה של אותו בחור תימני שישב איתנו בתא מעצר. ואני קורא, השערות שלי נעמדות ככה. אני קורא, ועם תמונה, בחור כזה וכזה, נאשם והורשע כאונס סדרתי של נשים, השתמש בסמי אונס, סימם נשים ואנס אותם באופן סדרתי,
וזו הרשעה שנייה שלו, והראשונה שלו הייתה ב-2015, שהוא גם אז נעצר, נאשם וישב כמה שנים. זאת אומרת, אז כשהוא היה איתנו בתא, זה היה המעצר הראשון שלו, כאונס סדרתי בעזרת סמי אונס, ואני הגנתי עליו. זה אח שלי ערבי, קלט אותו מהשנייה הראשונה, והרגיש בו משהו מנוול. אני לא נתתי לו להיכנס בו. לא נתתי לו לפרק אותו, אני שמרתי על האונס הזה, לא ידעתי שהוא ככה. אז בהתחלה אני הצטערתי ואמרתי, וואי, למה שמרתי עליו וזה. ואז פתאום אני חשבתי כבר, אבל כבר חשבתי לא בתור עבריין נרקומן שיושב בבית סוהר, אני כבר חשבתי בתור שמישהו משוקם כסטודנט לתור ועודי התנהגות. יבגני, אבל מה היית עושה היום? מה היית עושה היום אם היום אתה נמצא בתא מאסר ולידך בן אדם מנוול כזה, כן, מנוול. אבל האם היית רואה ומסתכל איך מפרקים אותו ואיך מתעללים בו יום יום? האם יכלת לראות דבר כזה? האם זה מקובל עליך שמתעללים בבן אדם, אפילו שפל כזה, אבל מתעללים בו יום יום? האם אתה מסוגל לראות את זה? אין לי תשובה לזה, אני לא יודע. אם הייתי יודע באותו זמן, כשהייתי יודע עבריין שזה אנס, אז לא היו לו חיים קלים בתא מעצר, זה בטוח. כאילו, לא היו לו חיים קלים, זה בלשון המעטה. אבל היום אני לא יודע איך להתייחס לדבר הזה. תכתבו לי בתגובות, מה אתם חושבים? מה אתם הייתם עושים אם הייתם יודעים שלתא שלכם נכנס אונס נשים סדרתיים? אחרי שקראתי את העיתון הזה, אני מצלם אותו ושולח לאח שלי, הבחור הערבי, ואני אומר, יואו, כמה היית צודק, איך הרגשת את זה, איך היה לך איזה כאילו להרגשה, והוא צחק עליי, אתה זוכר, הגנת עליו, אתה זוכר? אמרתי לו, תקשיב, אולי אני הצלתי אותך בכלל, אם לא הייתי עוצר אותך והיית גומר אותו, אז היית מקבל מאסר ממושך ולא היית במקום שאתה נמצא היום. גם נכון. אז בסרטון הזה אני פשוט רוצה להראות את חיי יום של המכור. הבן אדם שמזריק לעצמו סמים ומתמכר לסמים, גונב, מגייס כסף, והכסף הזה הוא לא הולך לעצמו, לחיסכון, הוא לא יקנה דירה או רכב עם הכסף הזה. הכסף הזה הולך בשביל המחלה, בשביל הסם. הכסף הזה הולך בעצם בשביל להרוג את עצמו. מין מחלה של התאבדות, זה התאבדות ארוכה פשוט. יש אנשים שקופצים מהגג ויש אנשים שמתמכרים לסמים, וכבר אחרי חצי שנה מי שמזריק סמים הוא כבר מבין שהדרך שלו היא חד כיוונית והיא לקבר. הוא יודע שהוא הורג את עצמו בצורה איטית ולא יכול לעשות עם זה כלום. הוא נמצא באיזשהו לופ והמחלה כובשת את המוח והוא לא מסוגל לחשוב אחרת. זה כבר לא עניין של בחירה. זה כבר עניין של מחלה שמאוד קשה להשתחרר ממנה. הרבה אנשים מהצדדים מנסים לעזור לזה. לפעמים קורה המזל שבאיזושהי נקודת שבירה זה קורה, פתאום קורה איזשהו קשר, קורה איזשהו פיצוץ בתוך, לא יודע, מערכת נוירונית שפתאום בום, מפרק איזשהו קשר שיש שם, והוא מתחיל לחשוב אחרת ומתחיל איכשהו ללכת לכיוון ההחלמה. נגיד כמו קרה לי מול מראה בתא המעצר, ששם אני פתאום, היה לי איזו נקודה של קריאת קשרים נוירוניים בתוך המוח, ורצון לשנות את החיים. יש הרבה אנשים נפגעו, יש הרבה אנשים שגנבו להם אופניים, או גנבו להם טלפון, והם מאוד כעסים. לא אכפת להם מהבעיות של אותו מכור ושל זה, ואני מבין את זה, אני מבין את זה טוב. את הבעיה מבינים ממש טוב אנשים שעובדים בתחום, אנשים שמטפלים, אלה שהצליחו לצאת מההתמכרות, המשפחות הנורמטיביות שאצלם במשפחה קרה את האסון הזה ומישהו התמכר לסמים, אז הם גם מבינים את הבעיה טוב מאוד. מדברים בן אדם, פתאום רואים טק, ואת ההתהפכות שהם כבר לא מדברים עם אותו בן אדם שהם הכירו, שפשוט בן אדם אחר לחלוטין, והם מבינים את השינוי הזה, כמה קשה להוציא אנשים. והבעיה הזאת היא קורית לכולם, לכל השכבות של האוכלוסייה שלנו. כן, יש באחוזים, נגיד במעמד סוציו-אקונומי נמוך, יש הרבה יותר מכורים, אבל אף אחד לא מוגן מזה. יש כאלה שיש להם דרך נסלילה לכיוון הזה, כאשר משפחה לא פונקציונלית ויש רקע של התמכרות במשפחה, ואז הילד מגיל קטן רואה
כל הדברים האלה, והדרך שלו נסללה. יש גם משפחות נורמטיביות כמוני, שעקב החלטות נכונות, והנטייה הגנטית להתמכרות גורמת להתרסקות כזאת כמו שקרתה לי. וגם משפחות עשירות, זה קורה הרבה שילד מתמכר. אני הכרתי גם בתחנה הישנה אנשים ממשפחות טובות מהצפון תל אביב, וזה משפחה לא מסוגלת לעשות כלום, יש להם מיליונים, והוא רוצה לחיות ברחוב, הוא הלך לשם, הוא לא רוצה לחזור הביתה, הוא רוצה להשתמש, והם לא מסוגלים לעשות שום דבר. ראיתי גם קפקזים שיש להם צ'יינג'ים ואת כל המיליונים, ולא מצליחים כלום, וגם ממשפחות מרמת אביב, חבר'ה ממשפחות מאוד עשירות, שהילדים שלהם או בחורה הייתה שם הם באים לשם ומנסים להוציא, ולא מצליחים. הבעיה הזאת יכולה לקרות לכל אחד. אני בסרטונים שלי, דרך הניסיון שלי ודרך סיפור חיים שלי, רוצה להנגיש ולהרים את המודעות לבעיה המורכבת הזאת. זו בעיה מורכבת מהרבה זוויות. אני רוצה לעזור למכורים פעילים שיראו דרך הסיפור שלי שכן אפשרי לשנות את החיים. למשפחות שזה כן אפשר, לציבור שהם יבינו שזה בעיה מאוד מורכבת, וגם לשוטרים וגם למשטרה. אני עשיתי הרבה הרצאות למשטרה, לפרקליטות, לבית משפט, להראות עד כמה חשוב הדרך השיקומית שהיא עולה על הדרך הענישה. בסופו של דבר, אם לא קרו פשעים נוראים, אלימים, לא יודע, שודים ורצח ודברים כאלה, אם זה גנבות קטנות, צריך לתת מקום יותר שיקומי, וזה יותר מועיל לחברה. זה עולה הרבה יותר פחות כסף בסופו של דבר לחברה. דרך הסרטונים שלי אני רוצה להראות את הדוגמאות איך אנשים נופלים לסמים, איך אנשים יוצאים מההתמכרות, מה עובר בתוך המשפחות, איזה תהליכי שיקום קורים, איך החברה מקבלת את המשוקמים, האם חברה כן מסוגלת אחרי זה לקבל את האסיר המשוחרר, את הבן אדם שעבר שיקום, ולתת לו מקום בחברה, לתת לו להיכנס חזרה למעגל החברתי. יש הרבה אנשים שלא מבינים את זה ופולטים חזרה, ובועטים באנשים שמנסים להשתקם, ומשפילים אותם, ולא נותנים להם להיכנס, ואז האנשים האלה חוזרים לרחוב, וגונבים לכם את האופניים, וגונבים לכם ושודדים אתכם. להחזיר בן אדם לרחוב, אחרי זה החברה תיפגע ממנו שוב. אני בדרך הסרטונים שלי רוצה להעיר את כל הדברים, להעלות את המודעות האמיתית של הבעיית התמכרות ודרות רחוב וכל זה, לעזור לכל הצדדים, מכל הכיוונים, על הבעיה הזאת. כן, יש לי ניסיון עשיר מאוד בפשיעה, ואני אחשוף כל מיני שיטות של עבריינות, כמו שדיברתי על גניבת אופניים, בשביל שתשמרו על אופניים, בשביל שאתם תזהו איפה המקום החלש שלכם ולא יגנבו לכם יותר את האופניים. אני אפתח עוד הרבה שיטות של הפשיעה, כדי שאתם לא תיפלו קורבן לאותה פשיעה. בעזרת הניסיון שהיה בהתעסקות בפשיעה, היום אני משתמש בניסיון הזה כדי למזער ולצמצם נזקים מעבריינים הפעילים האחרים. ובשביל זה אני עברתי שיקום, ובשביל זה אני קיבלתי חנינה, ובשביל זה מחקו לי עבר פלילי, כי ראו את השיקום ואת היכולת שלי לתרום בנושאים האלה. אז זו המטרה של הסרטונים שלי, ואני מאוד מקווה שאני מסביר את עצמי נכון ומסביר את עצמי טוב, ואני רוצה לתת פרספקטיבה של עולם ההתמכרות, עולם הפשיעה ועולם הדרות רחוב. זו המטרה של הסרטונים. אם אהבתם את הסרטון, שימו לייק, תכתבו תגובה, תירשמו לערוץ כדי לא לפספס תכנים חדשים. ואם מישהו רוצה לתמוך בערוץ, זה מוערך מאוד. אתם יכולים לעשות את זה דרך ביט, דרך אתר שהוא בתיאור לסרטון. אני מאוד מודה לכל מי שכבר תומכים, זה מוערך ולא מובן מאליו. נתראה בסרטון הבא.